התכנסנו כאן לכבוד החייל, נכון? קובי שלנו, שב במזל, אה? אמן, לחייך היה כיף. אני חושבת שאם היא תעבוד בכל מיני חלטורות, אז היא יעזור איכשהו. אבל הם הולכים לתת הבית, אני אומר לך. איך אתה כל כך בטוח? כי ככה זה. תורי את המדהים, מספיק לי בן אחד בצבא, ותתחילו להתארגן למה עוד שעה הם פה. אבל בדיוק רצינו לצאת לרגע. למה? בשביל מה? סתם, להראות משהו לאין יסים שלי. אתה בא? כן, שנייה. די, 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 די. אין לך כסף, אתה לא בן אדם. אבא, די, תורי את זה ממך, שכולם יוכלו להזדהן. זה הולך, אה? כן. יהיה בסדר, יהיה בסדר, אל תדאג.